הטלפונים החכמים כובשים את העולם, ובמיוחד את ישראל. אנחנו כותבים, משתפים, מחפשים ומדברים איתם מכל מקום בכל שעה. סמארטקוד גאה להציג מובי סיטי, האפליקציה העירונית שמעניקה חוויית משתמש חדשנית, דיגיטלית ועדכנית לתושבים ולאורחים. התושבים מקבלים את המידע העירוני בכף היד מכל מקום בכל שעה שירצו, הודעות, אירועים, חדשות, או לראות את דבר ראש העיר. הם יכולים ליצור קשר עם המחלקות העירוניות בטלפון או במייל. לדווח על מפגע בזמן אמת, לראות את סטטוס הפנייה ולקבל מידע חיוני בשעת חירום. להעניק לאורחי העיר את כל המידע הנחוץ להם בדרך הנוחה והיעילה ביותר אצלם בכף היד. אתרים, מרכזי בילוי, פארקים, בתי מלון, מסעדות ועוד. עם אפשרות מיקום על המפה. יצירת קשר בלחיצת אצבע. במיוחד היום, כשכל רשות מקומית מבקשת להעצים את הקשר עם התושב, האפליקציה של מובי סיטי מעניקה את הדרך הטובה והחדשנית ביותר להיות מחובר לעיר מכל מקום בכל שעה. מובי סיטי, כל העיר בכף היד.